אני שלי גפני. ואני סנדרה רינגלר. שלום, אני מירי ביילין. מילרה רוסנובסקי. היי, אני לירון ויצמן ורציתי להזמין אתכם למודסט פשן דיי, אירוע האופנה הראשון מסוגו לאישה הדתית. אני הולכת להנחות שם את תצוגת האופנה הגדולה. אספר לכם על מסע מאתגר שלי בדרך להקמת רשת מובילה של בתי ספר למקצועות האיפור והיופי. תתעדכן בכל הטרנדים הכי חמים באיפור וכמובן בסטיילינג, נכון? סטייל צנוע. התצוגות עם המעצבות הכי מובילות, הכי מדהימות, ייתנו שואו אמיתי ברמה בינלאומית. שלבת בעיצובים שלי השפעות מכל העולם, ודרך אגב, אופנת צנועה היא טרנד עולמי עכשיו. אז בזמן שהצוות שלי מאפר ומסרק את הדוגמניות לקראת התצוגה, אני ואתן נפגש על הבמה בשעה 11 בדיוק. מחכה לכם.